שלום חברות יקרות, השיעור נלמד איך לסרוג שורה ראשונה או שורת בסיס מעמודים. סרוגים לולאה ראשונה. ומוסיפים 4 עיני שרשרת. 1, 2, 3, 4. מלפפים חוטה למסרגה ומכניסים ללולאה ראשונה משמאל. תופסים חוט ומוצאים דרכה. תופסים חוט ומוצאים דרך הלולה השמאלית. תופסים חוט ומוצאים דרך שתי לולאות. תופסים חוט ומוצאים דרך שתי לולאות האחרונות. עכשיו חוזרים על הפעולה הזאת. מלפפים חוט על המסרגה ונכנסים לחוט השמאלי ביותר. תופסים חוט ומוציאים דרכו. תופסים חוט ומוציאים דרך הלולה השמאלית בלבד. תופסים חוט ומוציאים דרך שתיים מהלולאות. תופסים חוט ומוצאים דרך שתי לולאות האחרונות. וממשיכים באותה צורה, מלפפים חוטה למסרגה, מכניסים ללולה השמאלית. תופסים חוט ומוצאים דרכה. תופסים חוט ומוצאים דרך הלולה השמאלית. תופסים חוט ומוצאים משתיים. תופסים חוט ומוצאים משתיים. בצורה זו ממשיכים עד האורך הדרוש. הנה סרקתי באורך הדרוש את שורת הבסיס מעמודים. את השורה הבאה נסרוג דרך חצי התח שנוצר לנו בצד שמאל. להתראות בשיעור הבא.